תאמינו לי, המבוגרים של היום רק לחגוג מעניין אותם. נהנתנים, מפונקים, לא עושים חשבון לכלום. מה זה התואר הזה? הגיע הזמן להראות להם שאפשר לעשות דברים קצת אחרת. ללמד אותם איך עושים על האש כמו שצריך. עם מלא טעם. ובלי בשר. טעים אש! אתם לא תגלו? אני לא אגלה. תתכוננו להתפלא מסדרת המוצרים של וונדרס. המבורגר, קבב, צ'וריסו ובשר טחון עם 100% טעם ו0% בשר. Wonders of Nature.